שיר לתשעה באב. איכה ישבתי בדד, כעיר אלמנה הבוכייה על ילדיה. האמת בוערת, הראש נלכד בלהבות, הבדידות פותחת דלת, קינות הלב מחלחלות אל כל החדרים, וקעקוע של שריטות ממפה את הגוף הכואב, כשהלב פורט על מיתרים. באיזו דרך עורב השחר לטורפו, כמו אבן שחוצה את הנצח, מבט אחד נועל את השערים, עיני יורד המים, על עירי העולה בלהבות, איכה ישבתי בדד, ודמעותיי לא פסקו, בית המקדש חרב ונהרס, ואני כאלמנה בוכייה, מחכה לבואה של הגאולה. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ולאבותינו, שנזכה בעזרת השם לגאולה בקרוב, שתבטל מעלינו כל גזרות קשות ורעות, שיום תשעה באב יהפוך ליום חג, שבעזרת השם כל החטופים ישובו אלינו במהרה, ושתשמור על כל חיילי צבא הגנה לישראל בכל מקום שהם, וכן תרפא את כל חולי עמך ישראל ואת כל הפצועים שיחזרו לאיתנם הקודם. אמן, כן יהי רצון. צום קל ומועיל.